היי נשים, מה קורה? זאת שוב פעם, אני מיכל, והיום יש לי אורחת מיוחדת שמלא זמן ציפיתי לעשות את השיתוף פעולה, שזאת סיוון אחותי. מי שלא יודע, יש לה ערוץ משלה שקוראים לו Life of Movie. כמובן שנעשה סרטון משותף ביחד בערוץ שלי, שזה יהיה ציפיות נגד אכזבות של תמונת מחזור, ובערוץ שלה, מה נעשה בעצם? ציפיות נגד אכזבות, יום העצמאות. כן, אז מקוות שתהנו. טוב, אני מוכנה לתמונה. רק שתדעי לך שבאתי עם החולצה הכי לבנה שלי והכי יפה בארון, אז זה הולך להיות מהמם. מה? אני לקחתי את החולצה שלי. יואו, אין מצב, זה הכי לבן שהיה לי. אני לא מצטלמת ככה. טוב, 3, 2, 1. טוב, תמונה בעוד 3, 2, 1. את מוכנה להצטלם? כן. אוקיי, 3, 2, 1. את מוכנה להצטלם? כן. 3, 2, 1. אפשר שוב? לא. מה? 3, 2, 1. What the fuck? אני לא אומר שהצטלמתי ככה. מה הקטע של השיער והשרשרת? אוי ואבוי לי. כזה לא באופנה, יואו, אני לא מאמינה, איכס. מוכנה? כן. אוקיי, תני לי את זה, תעשי פוזה. כן, ראש מורם, השיער, תעיפי אותו. כן, משהו סקסי, פראי, תראי לי את זה. חיוך גדול. העיניים, שהם יחריכו אליי, כן. מוכנה? כן. 3, 2, 1. אפשר עכשיו בלי חיוך? לא. רגע, זה לא... לא. אני יכולה לראות תמונה? לא. לא. ביי. טוב, את מגיעה לכיסא? טוב, אני מצלמת ב3, 2, 1. טוב, את מגיעה לכיסא? אני מצלמת ב3, 2, 1. מעולה. טוב, מיכל, את מצטלמת אחרונה. יש! טוב, תקשיבו, אני מצטלמת אחרונה, סבבה? כאילו, אין מצב. מיכל, בואי, את ראשונה ונסיים איתך. מה זאת אומרת? יאללה, בואי. מה? אין לנו את כל היום, מיכל. זה לא פייר! איזה יום טוב. איזה יום נפלא. איזה מחרה, אומייגד, אני לא מרגישה טוב, יא, איזה מגניב, נותנים לנו אשכרה 4 תמונות. זהו, זה כל מה שמביאים לנו, תמונה אחת. יואו, איזה מהמם יצא לי התמונה. יופי, פשוט נפלא. כולם מופיעים נורמלי ורק אני צריכה להופיע עם תמונת הדרכון שלי. מקוות שנהנתם מהסרטון, כן. סיוון, בוא נלך עכשיו לראות את הסרטון בערוץ שלך. כן, בואו. כן, בואו. שתקי. טוב, יאללה, שיהיה לכם נפלא, ביי.